אבל עכשיו אנחנו אומרים, בוא נלך לרובד הנושא של הבדיקות, הם אומרים לך, בחוק, לעניין זה, 1 ל4 שנים, מחירה בפטור ממס, מקף, לרבות מחירה בפטור חלקי. זאת אומרת, לעתים אדם מכר דירת מגורים, ביקש פטור ממס פה, אבל בגלל שהיו כל מיני, נגיד, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אחוזי בנייה שנוצלו, שהשפיעו על השווי וכו' וכו', הפטור היה חלקי, זאת אומרת 80% פטרו, 20% חייבו. אז גם זה נספר. זאת אומרת, גם פטור חלקי, שהוא לא 100% מהדירה, גם נספר, שנחשב ניצול פטור. אוקיי? זה ההערה של לרבות, אך למעט. ואז הוא נכנס ללמעט, אתה מצביע? אך למעט, א', מתנה פטורה על פי סעיף 62, ואז ספציפית אומרים לכם, לילדו או לבן זוגו שנותן המתנה. כלומר, אם במהלך 4 שנים שקדמו למחירה, התא המשפחתי המוכר העניקו מתנה לילד או אחד לבן זוגו, וביקשו פטור לפי 62, לא סופרים. 62 מדבר על פטור יותר רחב. הגדרת קרוב היא יותר רחבה. צמצמו את 62 ספציפית להעברה בתוך התא המשפחתי לילדים ולבן זוג. בעבר, עד תיקון 34 היה כתוב מתנה לקרוב. יכולתי להעביר לאחי, לאשתו של אחי, לבני, לאשתו של בני, לכל מיני דברים כאלה מסביב, בלי הגבלה. צמצמו את זה לקרבה הראשונה. בסדר? זה בתיקון 34. סליחה? במהלך 4 שנים היה זה בסדר, עדיין... כן, אני יכולה להעביר אתמול לביתך דירת מגורים בפטור ממס, היום למכור דירת מגורים ולבקש שחלוף, ומחר למכור דירת מגורים לפי 46 ב' 1. אני מסבירה שזה מסלול נוסף שהוא לא פטור מלא, אבל הוא לא בספירה. אוקיי? זה כשהאדם מוכר דירה וקונה דירה, ויוצר קשר בין שתי הדירות האלה, שהוא קשר לעד. שכאן הוא לא משלם את המס, אבל הדירה שהוא קונה אותה צבועה, והיא תימכר מתישהו, בעוד 1000 שנה, היא תימכר בחיוב. זה כאילו רעיון של דחיית מס קוראים לזה שחלוף, כי זה נכס מול נכס, מאותו סוג. ויש 5 מסלולי חילוף, אנחנו מתכוונים שאנחנו נגיע לזה. אבל זה הדוגמה. כלומר, את יכולה לראות 3 דירות שנמכרות בלי מס. 1 לילד, במתנה לפי 62, 1 לפי מסלול שאפשר את החילוף הזה, שחלוף כזה, ו3 לפי ב' 1. כי אף אחד מהם הוא לא נספר. יופי. ב' זה יכול להיות למשל 3 דירות ו3 ילדים? בוודאי. אני אני יכולה להעביר לבן זוגי, לשבת ילדיי, ל10 ילדיי, לנכדים שלי? לנכדים שלי, לא לנכדים שלי, לבן זוג או לילד. כתוב לך. 62, מצמצם לך את זה לבן זוג ולילד, בסדר? בעבר זה היה אפשרי יותר, ואז 50 דירות היה אפשר לכל השבט. ב' מה עוד לא נספר? מה לא נספר לי במחירות של 4 שנים? מתנה פטורה על פי סעיפים 60-61. 60-61 זה העברה למדינה, בפטור במתנה, או למוסד ציבורי. אלה פטורים שאתה בעצם מעניק ומקבל פטור מלא, כשאתה מעביר למדינה, זה פטורים מלאים, שכלולים בפרק 6, שאתה מעביר מתנה למוסד ציבורי, דירת מגורים, או מעביר מתנה למדינה, לפטור ממס לפי הסעיפים האלה, ועומדים בקריטריונים, וזה לא נספר לך. כלומר, אתה יכול להעביר ל2 מוסדות ציבור, ל4 למדינה, וכו' וכו', לא נספר. עוד אחד בלמעט. זה לא עברה, זה מחירה. סליחה? אתה מקבל מהמדינה משהו, אבל לא. זה נקרא עברת זכויות. לא תמורה. מתנה פטורה. ג' מחירה פטורה לפי סעיפים, יש פה רשימה של סעיפים, חלקם אתם מכירים, חלקם לא, על אחד מהם אנחנו נדבר בהמשך, אבל למשל, אם הזכירו לי את דירת המגורים, שיושבת להם על תוכנית להעביר שם רכבת, אז את כל הבניין הזה הפקיעו, בין השאר גם את דירת המגורים שלי, הפקיעו לי, לקחו לי בכוח, ופיצו אותי בזכות מקרקעין אחרת, זה 64, קיבלתי בעצם פטור לפי 64, המחירה הכפויה הזו של דירת המגורים, שהיא נעשתה ב4 שנים, לא נספרת. אם קיבלתי כסף, זה כבר לא 64, זה מחירה רגילה. בסדר? וכולי, 67, שאנחנו בעצם מחלקים דירה לפי השותפים, מייחדים צפון דרום, חדר, לא משנה מה. 69 זה העברה לנהנה,
70 זה העברה לחברה, של דירת מגורים שמעבירים אותה לחברה. כל אחד מהדירות האלה, שמדובר על, אני מזכירה מה זה. המוכר לא מכר ב4 שנים שקדמו למכירה האמורה דירת מגורים אחרת בפטור ממס לעניין זה. העברה היא של דירת מגורים, היא לא חייבת ביום העברה או המכירה להיות מזכה. זאת אומרת, נושא השימושים שנקבעו בתיקון 34 ואילך הם לא חלק מהבדיקה. כלומר, הדירה צריכה להיות דירה בבעלות יחיד, שבנייתה הסתיימה, שהיא לא מלאי עסקי, שיש בה מתקנים פיזיים של דירת מגורים. אוקיי? היא יכולת שהיא משמשת לעסק, אבל היא דירת מגורים לפי סעיף 1. היא לא צריכה להיות, כל הלמעטים האלה לא צריכים להיות מזכה בזמן שהם הועברו. אז איך היא נקרא בפטור? סליחה? אז איך היא נקרא בפטור? אני לא יודעת מזכה. אתה יכול להעביר קרקע למדינה ולקבל עליה פטור, אתה יכול להעביר דירת מגורים למדינה ולקבל עליה פטור, לפי סעיף ספציפי 60. זה לא לפי המבחנים האלה. ולכן כל הדירות האלה שהן עוברות כדירת מגורים וקיבלו פטור לפי קריטריונים אחרים, הם לא נספרים שהם ברשימה הזאת, אוקיי? ואחרון חביב, ד' מכירה פטורה לפי פסקה 5. שוב פעם, מה זה פסקה 5? אצלנו זה מסלול 3, 49(ב)(5), פסקה 5, בהמשך אנחנו תכף נגיע, מדובר אצלנו במונחים שאנחנו משתמשים בהם, זה דירת ירושה בקשרים של משפחה, של צאצא. זאת אומרת, דירת ירושה, וכולם צריכים לדעת שזה ירושה ממישהו שאני צאצא שלו, אוקיי? ולכן, שוב פעם, אם אני מוכר דירת מגורים שהיא דירת ירושה לפי המסלול הזה, 49(ב)(5), זה גם לא נספר לי. כלומר, אם ירשתי, לצורך העניין בקיצור אני אגיד, אם ירשתי מהורים שזה דירתם היחידה, שאם הם היו מוכרים את הדירה הזו ביום המכירה, דירת המגורים היו מקבלים פטור. אם מכרתי פה בפטור ממס לפי 49(ב)(5), שזה אומר דירת ירושה, המכירה לא נספרת לי. איך? לא מובן עליו. כן, כן, זה ברור שהפטור עליו, אבל זה לא מפריע לי למכור עכשיו דירת מגורים שלו. זאת אומרת, אתה רואה שבאותו יום יכול להיות שתי הדירות. בדיוק, בדיוק. טוב עצמאי. רק שיהיו דירות, יש לנו מלא אפשרות למכור, אבל רק שיהיו דירות. יש גם שם תנאים בדירה כזאת. סליחה? נגיע. לא, שנתיים, לא 3, אנחנו נגיע, אבל אם קיבלת פטור לפי המסלול הזה במהלך 4 שנים שקדמו למכירה, המכירה הזאת, אם אני חושב שהפטור הזה לא מפריעים לך למכור דירה לפי המסלול הזה. דוגמה, תרשמו דוגמה. למשפחת דניאל 3 דירות. משפחת דניאל 3 דירות. בדירה אחת יש להם 100%, בדירה שנייה 10%. רגע. לא שמעתי? תראה עוד פעם? אני מציירת לכם את הדירות. במשפחת דניאל 3 דירות. דירה אחת, דירה שנייה. אגב, תשתמשו בציורים וכל דבר, מה זה יעזור לכם? לא להבין, דירות. יש ב100%. אגב, הוא בדוגמה אין לו בבניין. דירות. בדירה הזו יש לה כמה אמרנו? 10%. בדירה 3 יש 40%. 3 דירות. אמרנו, סופרים כל דירה, וזה תא משפחתי מוכר. אוקיי? כל התא המשפחתי זה משפחת דניאל. אוקיי? עכשיו, בציר הזמן, אני מוכנת לכם פה את ציר הזמן. ביום 1/1/09 בחרה משפחת דניאל את דירת המגורים מספר 2. ביקשה פטור לפי סעיף 49(ב)(5).